אז הזמנו את כולם פה על מנת שיצגו חלק מתוך האוכלוסייה הישראלית, ויחד אנחנו נראה ונחווה את הארץ שלנו. יאללה בואו. אני ג'ונתן אלחורי, בן 29, נולדתי בכפר מרג'יון בדרום לבנון, והיום אני גר בחיפה בישראל. טוב. אז כמו שאתם רואים, הבאתי אתכם למצפה דאדו, שזה בעצם המקום שדי מגדיר אותי מי אני. כאן נולדתי בכפר מרג'יון, והיום אני נמצא בעברו השני של הגבול אחרי שברחתי מלבנון. אני גם צדלניק, גם נוצרי, גם לבנוני, גם ישראלי, וכל הזהויות האלה ביחד בסוף, כאילו, מה שמגדירות אותי ומה שעושות אותי היום, מי שאני. אז צדלניק זה בעצם צבא דרום לבנון. צבא דרום לבנון הוקם ב-1982 בעזרת ישראל ועל ידי ישראל. זה בעצם היו חיילים נוצרים ברובם בהתחלה שהתחילו לשתף פעולה כנגד ארגוני הטרור שבעצם שלטו לנו באזורים והתחילו לתקוף אותנו בדרום לבנון. ותוך כדי שהם תוקפים אותנו, גם המטרה שלהם הייתה לתקוף את ישראל ובעצם לעשות טרור בישראל. והשיתוף פעולה הזה התחיל מתוך ראייה זה שבסוף גם אנחנו הנוצרים בלבנון וגם היהודים בישראל, הם בעצם שניהם נלחמים על הקיום שלהם, נלחמים נגד ארגוני טרור, והם ראו את המשותף הזה שהם יכולים בעצם להגיד, אוקיי, למה שלא נחיה את החיים שלנו ביחד ונגן אחד על השני, וככה השיתוף התחיל. אני, ג'וני, ככה שמעתי שאתה הולך להראות לנו עוד מקום. נכון. שקצת יחמם לנו את הקיבה, חבר'ה, אז אני חושב. יופי, אנחנו כבר הולכים הרבה זמן, אז הגיע הזמן. אוכל, אוכל. יאללה, זזים? אנחנו בעצם עכשיו בקריית שמונה, אנחנו מגיעים למקום של ג'וני, שהוא בחור לבנוני שפתח פה פיצריה, ויש לו את המנעיש, זה בעצם הבצק עם הזאטר ועם הגבינה. אני ג'וני, נעים מאוד. נעים מאוד. מריאנה, נעים להכיר. אלי, שלום. אלי. שלום לכם. טוב, אז בעצם רציתי שתפגשו גם את ג'וני וגם את גרציה, שג'וני הוא יוצא צדל, וגרציה היא גם בת לקצין צדל כמוני. כשאנחנו רואים כל מיני תנועות ערביות או כל מיני תנועות נוצריות שקוראות לנוצרים ומוסלמים לשרת בצהל או בשירות לאומי, הם תמיד גם נותנים אותנו כדוגמה של איך משתלבים ואיך נכון לעשות שיתופי פעולה בתוך המזרח התיכון. כל הבלגן שיש עכשיו, אפשר ללחם, אבל יהיה שלום או יהיה משהו טוב בלבנון, אני כיף לי לחזור ללגון בלבנון. אני חושב שג'וני די תמצאת, פחות או יותר גם, את התחושת זהות שלנו כדור צעיר שדי גדל פה מגילאים מאוד צעירים, לבין הדור היותר בוגר של ה-17-18, שהם הגיעו לפה כבר עם זהות מאוד מושרשת לבנונית. ובעצם אנחנו, כאילו כבר זה ההורים פה את העתיד שלנו, אבל ההורים שלנו בהחלט רואים את עצמם, כנראה כאילו חוזרים לגור שם במידה והתאפשר להם. משהו שמאוד מעניין אותי לדעת, האם יש סיכוי שאתה תפסול בן אדם בגלל הדת שלו, העדה שלו, שיוך מסוים וקבוצה מסוימת? עם מה שנתקלתי, כשניסיתי לצאת או להתחיל איזושהי מערכות יחסים, אז לא מעט אנשים פסלו אותי בגלל דווקא מי שאני. מבחינתי כאילו, כל האופציות פתוחות. אני גם חושב שזה בסוף, כאילו, מה זה הלהט"ביות? זה גם כל הגוונים של הקשת, זה גם כל הגוונים שנמצאים בתוך הזהות שלי, אז כאילו אני לא פוסל מישהו בגלל הזהות שלו או הדת שלו. אני חושב שאנחנו נמצאים במדינה שהיא מאוד טעונה פוליטית, נכון? זה היופי שיש בישראל בעצם, כל הגוונים האלה, אבל אנחנו עדיין לא ממש יודעים להסתדר בינינו. האם זה משהו שהיית רוצה אבל לקדם במדינה? אני פשוט חושב שבמסרים שלי באופן כללי, מסרים יותר של קבלה, וההבנה של האחר. אנחנו מדתות שונות, לא עושה אותנו כאלה שונים. חבר'ה, אני התפוצצתי למות. מה אתם אומרים? אבל לא טעמנו מה... כנף לטוב. מהלייה לי בעירות. יאללה. חבר'ה, אני באמת מקווה שנהנתם היום. לא היה לי שמץ אפילו מה זה צד הענקים. לא הכלתי צד הענקים. ועכשיו אני יודעת שאתם אפילו ממש דומים לארמנים, אז אני שמחה. אני ממש כאילו מרגישה היום שעוד פעם חוויתי את החברה שלנו, את המדינה הזאת, על הגוונים שלה ועל היופי שלה ועל סוגי האנשים והתרבויות שקיימים בתוכה, וזה ממש כיף. תכלס, באמת, אין כמו הרוגע של הצפון. אבל חכה לבלגן של תל אביב.
אני בת למשפחה ציונית שחייתה בכפר באתיופיה, חלמה לירוסלם ועל ארץ ישראל והגשימה אותו. היי!